אני מתחיל לעשות דרך מהבית של מתן, לא יודע למה. הנה, תראו. בית הכנסת של מתן. המקום שבו אנחנו תמיד עושים את המשחקי פינג פונג. איפשהו פה אנחנו משחקים פינג פונג. אני כמעט בטוח. פה היה מורה פרטית שלי, זה למה שאני זוכר את המקום הזה. אני מתחיל לעשות פה הליכה. פה אני נוסע. בכביש הזה אני נוסע 100 קמ"ש. אפילו יותר, כדי להספיק לרמזור הזה. זה הרמזור שתמיד, אם הוא ירוק, אז גם הבא ירוק. ואז אתה עושה דריפט של הפנייה, בשביל להגיע לרמזור הירוק, ולעבור אותו מהר, ואז הרמזור הבא גם ירוק. זה למה שתמיד צריך לנסוע פה מהר. אני נסעתי פה מקסימום 120 קמ"ש, אבל אני חושב שאני יכול להגיע ליותר. טוב. אני לא יודע מה לעשות. משעמם לי. וכיף. זה נחמד. עבר פה אוטובוס, אני לא לקחתי אותו, לא יודע למה. הוא לא עצר לי גם, שזה בעיה שלו. יש פה מישהו? אין פה אף אחד. טוב. לילה טוב.